16. בלי ספק, 16. תנוח לי, אידית. מה זה, 16? בלילה אחד? לא! אז נזרתי לנושא הקודם. הייתי חוזרת לגיל 16. אתם כל הזמן אומרות ששכחתי בת כמה אני? אז למה שהגוף שלי לא יתאים למצבי הנפשי? תארו לכם, להיות בת 16, אבל במצבי הפיננסי היום. ולחזור לעולם הקסום של בית ספר תיכון. אך, אני הייתי המלכה. רשמת הכל, ברבוניה. אל תשכחי, אורגן אורות, מגש פסטלים. ועוד משהו. מה? אני ראשונה עם אופיר בריקוד דיסקו. ברור, שור. אין, תהיה מסיבת דיסקו שיגעון. כיף קפ לילוף? ואז המורה, התיישבה על הפצצת סירחון, וזה היה מה זה גזעי. נו, איך אתם עולים על הדבר הזה, באמת? אקוז מיניאטורי ופרופורציות מושלמות. אל תשכחי, שפה, לקבל את הקסיו. אחרי מבט ותשדירי שירות, אני שורק לך מלמטה למסיבה. ולא לשכוח את לוט, אני כבר מת, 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 לראות אותך מהאנטזה. איך, על המייץ? זו זה רגע. סליחה, מה לעשות? זו זה לא. יאללה, נו. זו זה רגע. שחשח, תשכח מזה, אני לוקח את החרצית למסיבה. תדע לך שאני זורמת, מה זה? אני זורמת עם מזמוטים, אבל רק אם אתה מביא קמדום. מישהו פה קרא לי צ'חצ'ח? מישהו פה קרא לי מישהו? די, בנים, שהחזה הזקור שלי לא יוציא אתכם מדעתכם. גם שלי זקור, ואני אלופה בדיסקו. Because I'm bad, I'm bad, I'm bad, I'm bad. Because I'm bad, I'm bad. קבלו, רובוט. Because I'm bad, I'm bad. קבלו, נחש. Because I'm bad, I'm bad, I'm bad. חוץ מזה, מי אמר שצריך או-או, אם אפשר גם וגם? היי, לוביץ', את חברת כנסת, באמת. סגנית שר, ובגיל 16 מותר לי להשתולל. אגב, רק לי חמבו? לא, גם לי.